שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, מעלה אדומים, כאן ממש ליד העירייה של מעלה אדומים בקניון, קניון המקסים כאן, נמצאים ביום של ראשון ביולי, היום שבו היה צריך להיות הסיפוח שעדיין מחכים אם יקרה ואם לא, ואיתי כבר כאן ככה עוברת אורח גל שאיתנו הגיע כך במקרה, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. את עם מסכה כי את שומרת וזה טוב וזה מסכה, חשוב. כן. אין, זה בסדר גמור, מה שלומך? ברוך השם, בסדר. מה המצב של מעלה אדומים? תכף תפגוש את ראש העיר. אולי תעזרי לי כמה שאלות, אם יש לך איזה שאלות להפנות לו. מצב מאיזה בחינה? אבטלה. יש אבטלה במעלה אדומים? לאחרונה, בגלל המצב של הקורונה, נראה לי שכן. עלתה. אבל עלתה, כן, בהחלט עלתה. מצב ההדבקות, מצב הקורונה כאן, יש הדבקות? פחות. לא כמו באשדוד. לא, ממש לא, פחות. אנשים פה יותר נשמרים לחוקים. ומה אנחנו יודעים שהיה צריך להיות היום יום גדול למעלה אדומים, כי חיכינו לסיפוח שעדיין לא קרה, ודיברו על הראשון ביולי, והיום אנחנו בראשון ביולי, מה את יודעת על זה? האמת שאני לא כל כך עוקבת אחרי זה. לך לא אכפת. לא. אז ספרי על עצמך, את גרה פה ככה ב... אני גרה במעלה אדומים כבר 16 שנה. למה? למה דווקא מעלה אדומים? אני אוהבת מאוד את העיר הזאת. למה? אני חושבת שזה עיר... מאוד חמה, מאוד עוטפת. מבחינת החינוך, החינוך פה מעולה. הבתי ספר מעולים. יש פה רמת אחוזים מאוד מאוד גבוהה של מתגייסים ליחידות מובחרות וקרביות. זאת אומרת, את ובעלך בחרתם את זה ככה באופן, אמרנו, אנחנו רוצים... אנחנו רוצים פה שהילדים שלנו יגדלו בעיר הזאת. לא מאיזה סיבות... בעיר העוטפת הזאת. סיבות אישיות חינוכיות. כן, עיר עוטפת. אני קוראה לה עיר עוטפת. ובאמת צדקתם או שהתבדתם? כן, צדקנו. אשכרה ככה. צדקנו, כן. נהנים. מאוד. מה את עושה, גברתי? מאוד. אני עובדת עם ילדי חינוך מיוחד, נוער בסיכון. כל הכבוד. כן. ובעליך הצדיק? בעלי היה שוטר, כרגע הוא גמלאי של המשטרה. כמה ילדים? יש לי 4 ילדים ונכד אחד. יאללה, הראש העיר מגיע לפה עוד מעט, מה לשאול אותו? את תושבת העיר, את תדעי את אותו ממני, אני בטוח. אני רוצה שישאל אותו באמת שאלה לגבי הרווחה פה במעלה אדומים. לגבי משפחות מעוטות יכולת, איפה הם? כי אני חושבת שדווקא אותם פחות רואים פה במעלה. יש פה הרבה כאלה? יש. אני חושבת ואין להם פתרונות? אין להם פתרון? אני חושבת שהעובדות סוציאליות פה קורסות מהעבודה, ומרוב הלחץ שיש להם פה, הן לא מספיקות להגיע להמון המון משפחות שבאמת באמת צריכות עזרה. אז זה מה שהייתי רוצה שתשאל אותו. מה קורה במשפחות האלה? משפחות האלה, משפחות הרווחה, שהמעוטות יכולת, כן. יכול להיות עבודות סוציאליות, איך עוזרים? עובדות סוציאליות שקורסות במערכת. בתקופה הזו בכלל. כן, בכלל, באופן כללי, מאז שאני גרה פה. זה קריסה טוטלית, שזה כל הזמן רק עולה. הקטע הזה של הרווחה. והעובדות סוציאליות לא מספיקות להגיע לכל משפחה ומשפחה. כי יש הרבה. יש מלא. יחסית לעובדות. יש מלא, כן. וצריך לדאוג גם להם. אני רושם את השאלה הזאת ואני בלי נדר מבטיח, בלי נדר לפתוח, לשאול אותו, כמובן. עוד דברים שאת ככה מכירה בעיר ואת רוצה לספר לנו מה קורה במעלה אדומים. אני פשוט חדש פה, אני לא בא לפה הרבה יחסית. עיר מקסימה, עיר שמאוד מאוד חשוב ליושבים למעלה מאוד, לראות את כולם, משתדלים מאוד. יופי. באמת, לראות את כולם. יש פה הרבה תוכניות לילדים, הרבה פעילויות לילדים. למשל, נילי, אני פעם הייתי בתחום הזה. ובקיץ יש פה את כל מיני הפנינג של קיץ. באים אומנים פה? ובאים אומנים, ומאוד כיף פה, ועיר עיר, עיר, עיר תוססת. עיר ומאז תוססת הקורונה, בזמנים טובים. מה, איזה שינוי עברה מאז הקורונה? פחות רעש, פחות ססגונים. זה לא רע, פחות רעש הזה. אבל הם כן ניסו דווקא לאורך הימים הקשים של הקורונה, שכולם היו באמת בסגר מוחלט, אז הם כן הוציאו את הרכב עם המוזיקה, ונתנו לאנשים לשמוח. כן הרגשה טובה. עיר מאוד שמחה. כן. עיר מאוד שמחה לחלוטין. יש לכם איזה כביש קטן שרוצים פה להכניס, איזה כביש שקשר אתכם לירושלים ישירות? לא, אני לא יודעת על זה. לא? לא. טוב, אני שמעתי, אולי אני גם אני טועה. הראשון שאני שומעת את זה ממנו. את מספר לי דברים, אני אספר לך דברים. כאן אנחנו מעבירים אינפורמציות. כן. אז יש כזה כביש שאומר להיות כאן, שמעתי שיקשר אותך לירושלים. כמה מרחק פה מירושלים באוטו, כמה זמן נסיעה? לירושלים, בזמנים טובים שאין פקקים, זה יכול להגיע גם לרבע שעה גג. צ'יק צ'אק. ממש מהר. אבל אתם יכולים, יש לכם את הכל פה, לא צריך לנסוע לירושלים? יש את הרוב פה, אבל כן לפעמים צריך לנסוע לירושלים.
היה צריך לבנות פה איזה קולנוע, אבל הבנתי שזה לא יצא. זה לא הזמן לקולנוע עכשיו. נוסעים לירושלים, לסינים בה, ורואים סרטים וזה, אבל בעיקרון יש פה הכל. יש פה הכל. כן, יש פה הכל. את אומרת שאפשר למשל אותו. את רואה, ראש העיר עומד להגיע, אני כבר רואה אותו מרחוק, אני רשם את השאלות שלך, אז אנחנו נגיד לו שאת ביקשת לדבר על הרווחה, עבודה סוציאליות, וקדימה, בוא נראה אם זה יצליח לנו, בסדר? הצליח, יש לנו ראש עיר מדהים. כן, את חושבת ככה? יש לנו ראש עיר מדהים. אז אני יכול להגיד לו שאמרת את זה? הוא באמת משתדל. אני אומרת לו את זה כל הזמן כשאני פוגשתי. הוא מכיר אותך באופן אישי? הוא מכיר אותי, אני הייתי מאוד פעילה בסיירת הורים, מתנדבת מאוד פעילה פה בעיר. איזה גילי מדהים שלך? באיזה גילי? יש לי בת 26. וואה, גדולה כבר. בת 23, שמסיימת תואר. מה זה? זה מתי התחתנת? בגיל 7? בגיל 20. וואו, ו? יש לי בן שהשתחרר עכשיו. כן. ובת שעולה לי י"א, דובדבן, ונכד, בן חודשיים. אחד-אחד. אחד שיהיו עוד מצבת אותי, אני חושב. אני סבתא, אמרתי לך, יש לי נכד, נולד לי נכד לפני חודשיים. לא שמעתי, איזה, בן כמה? חודשיים. חודשיים? כן. נכד בן חודשיים לפני זה? תשמעי, אני לא צריך להקל את זה, כי את לא כל כך מהגיל שלי, ואני כאילו לא רוצה להקשיב לך, את אומרת, ואני אומר, אני לא, אני זרוק את זה מעליי, כי בעצם אני, יש לה כילד בן חודשיים, לא תהיה נכד בן חודשיים. שיהיו בריאים, איזה כיף. ומה עם הנכד? מה עשיתם? אני אמרתי לבת שלי ש... עשיתם ברית בקורונה? היה ברית, אצלנו בבית, אנשים? 10 אנשים. איך? היה בשיא... מותר 10. כן, זה היה בשיא הסגר. 10 אנשים, והיה מאוד כיף. תקופה, אני חושבת שזה מבחינתי, התקופה הכי טובה שהייתה לי בחיים. איך את יכולה להגיד את זה שאנשים אין להם מה לעשות, אין להם עבודה, יש מגיע חולי, איך אפשר להגיד את זה? תסבירי. משפחה, הביחד. לא לרדוף אחרי הזמן, לא לרדוף אחרי הזמן. פתאום יש את כל הזמן שבעולם, פתאום אתה רואה את הילדים ואת המשפחה ואת הארוחות ביחד, ויש את הזמן הזה של הביחד. זה השווה הכל, תומר. הזמן הזה של ה... אני בהתחלה מאוד מאוד הפריע לי כזה להיות בבית ושגרה וזה, אבל פתאום הסתכלתי ואמרתי, יאו, כמה זמן יש לי עם המשפחה שלי. פתאום אני מרגישה שאני רואה אותם יותר, שאני מתגעגעת באמת לתקופה הזאת. ממש. אין, תקופה נהדרת. זאת אומרת, פנימית, אישית, רוחנית, אין, את אומרת, התקופה. התקופה. טוב, צריך לראות גם את הטוב שבתוך כל הבלגן הזה. הכי טוב. באמת, אה? ממש כך, הכי טוב. בואו רק נקווה שאנשים ימשיכו לשרוד את התקופה הזאת. ו... כן, אבל גם צריך להסתכל טוב. על הטוב ובאמת להגיד שמפה יצא טוב. מאז יצא מתוק. מאז יצא מתוק. יש לנו פה עוד אחת שרוצה להיכנס, אני לא רוצה לעכב אותה. בכיף. אז תודה רבה שאיתנו, אני מקווה לזכור את השאלה לכבוד ראש העיר. תודה שהיית איתנו, כל הכבוד. ויש לנו כאן לקראת הקניון פה, אנשים אנחנו ככה בוררים אותם והם באים ומבקשים לשאול שאלות את כבוד ראש העיר ובכלל לדבר איתנו מערוץ 20. היא באה מהקניות, הנה בבקשה, מה שלומך, יקירתי? כולם מסכה, כולם מסודרים, לא כמוני. אנחנו ממושמעים. אני גם, אבל אנחנו משדרים. אנחנו עיר עם אנשים ממושמעים, שומרים על הקהילה. אמן. כל הכבוד, איך קוראים לך? רונית. רונית? ומה, כמה זמן במעלה אדומים? אני בערך 37 שנים פה, מהוותיקים. אז ספרי לי, מה עבר על העיר בתקופה האחרונה? האמת היא שהעיר שמרה על הכללים, שמרה על כל מה שהתוו לנו. ולכן אין פה הרבה נדבקים, אני שומע. לא, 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 אין לנו, העיר שלנו די נקייה. ברוך השם. גם בבתי ספר, לא היו נדבקים, אבל היו... היו הם מאומתים וכו'. עבר אצלנו... משבר הכלכלה, איך פוקד אתכם? משבר הכלכלי, שאנשים קצת בכל זאת בבעיה כלכלית. גם את זה עברתם בשלום. כן, אנחנו... אני עובדת עירייה דרך אגב. תשמעי, אתם עיר מעל הטבע. אני עובדת עירייה, אני עובדת בבית ספר בחינוך מיוחד. כן, עד היום. אני גם באתי עכשיו מאחרי הקייטנה, והגעתי הנה ופסתם אותי. אבל זה עיר מדהימה. עיר מדהימה. זו עיר שכיף לגדל בה את הילדים. תסבירי, כי שמעתי על החינוך שהוא מצוין. הוא מעולה. חינוך מעולה, הצוות מעולה. אני עובדת בבית ספר צמח השדה, ויש שם צוות מופלא. מורות מקצועיות, בית חם לילדים, באמת, באמת, באמת. הן משקיעות בהם, הן נותנות את כל כולן, ממש, ממש, ממש. ואני חלק מהסגל, ו... אוקיי, אז אני מבין שאתם מאוד אוהבים אותה, אתם באמת מאוד פרו העיר, וזה יפה וזה מרגש, אבל מיד על הלב, כל דבר טוב יש גם דבר פחות טוב. מה לא טוב בעיר? מה היית רוצה כן לשנות בעיר? אני אגיד לך את האמת, בכנות אבל? אבל בכנות.
טוב לי בעיר הזו, אני לא רואה שום דבר שאני יכולה להגיד, אני רוצה לשנות אותו. ראש העיר מאוד ישמח לשמוע שכולם פה רק מדברים טובות על העיר שלו. תראה, הוא ראש עיר טוב, הוא עושה את העבודה כמו שצריך. ממש ככה. כן, לגמרי. אין פה עניינים שכנים בדרך, ביטחון, פרנסה, דברים אחרים. שמעתי בעצות ברווחה, יש הרבה ממשפחות, העבודה סוציאליות עובדות קשה מדי. האמת היא שאני לא כל כך יודעת לגבי מה שאתה אומר לי כרגע, כי אני לא קרובה לזה, אני לא באזור של אנשים שנתמכים, או אין לי... את, ברוך השם, מבסוטית. מה עם הסיפוח? אמרו שיהיה סיפוח היום, ולא כך קרה בינתיים. לא ציפיתם לזה? אוי, ביבי שלנו. הוא יעשה את זה. הוא יעשה את זה. אני סבלנית, הוא יעשה את זה. אבל אתם פה מחכים לזה ממש כבר הרבה זמן. כן, אנחנו בהחלט מחכים לזה, ואני אשמח אם זה ייתן תמריץ, באמת יזיז את הדבר הזה, כי זה חשוב. הייתה אכזבה שזה עדיין לא קרה, למרות שזה היה צריך לקרות היום? אתה לא יכול לדעת, היום אומרים לך, היום זה יקרה, אבל אתה יודע שזה לא כך בדיוק. דברים משתנים, אבל אני מבינה, יש את הצורך הזה לשבת ו... ולדון על זה, ואתה יודע, אלה שלמעלה אני... הרבה אנשים ממקום שאני בא, שזה מהמרכז, אומרים, מה זה חשוב עכשיו, הסיפוח, כן, אנחנו לא גרים מלא אדומים, מה זה? בואו, אני מדבר בקורונה, יש פה אנשים חולים, יש פה אנשים בלי פרנסה, בלי כסף, בואו, זה יותר חשוב עכשיו, נגמור עם זה, יבוא היום, סיפוח, זה לא הדבר הבוער ביותר שהוא חשוב כרגע. זה היסטורי, אם אנחנו נפספס את זה, זה לא יקרה. אסור שזה לא יקרה, נכון, הקורונה, אפשר לעשות הכל יחד עם הקורונה. אין שום מה, הקורונה לא מפריעה, הקורונה תחיה איתנו ואנחנו נחיה איתה, ויש דברים על הפרק, צריך להזיז אותם. זה דבר חשוב, אנשים במרכז, גם אני גם נולדתי במרכז, אני באה, מגיעה מתל אביב, אני תל אביב במקור, ואני אומנם פה 36 שנים, אבל הם לא יודעים מה שקורה לנו פה. הם לא יודעים, הם... מה קורה לכם פה? אנחנו צריכים... למה? הסיפוח הוא חשוב, הוא דבר חשוב, שאנחנו נהיה קשורים למשהו. אנחנו נהיה קשורים מסופחים לירושלים, שלא נהיה עיר קטנה, אנחנו רוצים עדיין לגדול ביחד עם ירושלים. ולהגיד לך שאני יודעת להנחות את הדבר הזה ולהגיד מה טוב, מה לא טוב, בגדול זה טוב. להגיד לך מעבר לזה, אני אמנם לא פוליטיקאית, אבל אני תומכת ביבי נלהבת, ומה שהוא אומר מבחינתי... למה? תסבירי לי למה. הוא ראש הממשלה הטוב בעולם. אין עוררין על כך. אין עוררין על כך. הוא אחד... אין אף אחד שיכול להחליף אותו. מבחינתי, ביבי הוא אחד האנשים... למרות שטוענים שהוא קצת עכשיו מטפל בדברים שלו ובצרות שלו, וזה קצת מפריע לתפקוד שלו. זה לא מפריע לתפקוד שלו. יש... במדינה שלנו, אנחנו נחצנו לשתיים. חלק שמאלנים, חלק ימנים, השמאלנים לא רוצים ככה, הימנים לא רוצים ככה. אני ביניהם. אני לא... אני ימנית. אני לא שמאלנית, ויש לי בעיה עם השמאלנים. מאוד, בעיה מאוד קשה. הם לא רואים את הטוב בו. הם לא רואים את הטוב בו. אבל את אומרת שאת רואה, ואת אומרת שכרגע זה האיש הכי נכון, בזמן הכי נכון, שהכי מתאים, לא משנה מה. לגמרי, ביבי נתניהו הוא הראש ממשלה הטוב בעולם. אין לו תחליף, ולא יהיה לו תחליף. מה, אני יכול להתווכח איתך? מי אני? לא, אי אפשר להתווכח איתי בנושא של ביבי. אף אחד. אני יודע לך מאוד שהיית איתנו. תודה רבה. את השאלות אני אגיד לך. הכל אני מעביר לראש העיר, הוא תכף יהיה איתנו, ממש אוטוטו. אל תלכו לשום מקום, ראש העיר אוטוטו כאן, של מעלה אדומים, המון שאלות, המון דברים מעניינים. כאן, בערוץ 20, מעלה אדומים, ממש בשבילכם. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20, כאן במעלה אדומים, במקום המופלא הזה, עם כבוד ראש העיר בני קשריאל, מה שלומך? ברוך השם, אתה רואה עיר נפלאה עם אנשים נפלאים, כיף להיות ראש עיר. תשמע, אני כבר אומר לך שכבר פגשתי פה כמה וכמה אנשים, ואנשים בכלל, וכולם, כאילו דיברת עם כל העיר, ואמרת, חבר'ה, אני הולך להיות בערוץ 20 היום, דיר בלק, תגידו דברים טובים. כאילו, כולם מונחים, אני צוחק, לא מונחים, להגיד, ואומרים את זה מעומק הלב, שמע, עיר נפלאה, אנחנו מבסוטים, חבר'ה, מה עם הקורונה? ברוך השם, אין פה נדבקים. מה עם הכלכלה? אנחנו עובדים, ברוך השם. אין, לא, חפש שיגידו משהו קשה. כולם מפרגנים ודיברו דברים יפים. בגבורה אחת אמרה שהיא רוצה לשאול אותך שאלה, כבר אני מתחיל מהשאלה שהיא ביקשה לשאול אותך. בבקשה. יש פה איזה יד של רווחה, היא אומרת, אנשים שזאת קצת קורסים, העבודות הסוציאליות לא מצליחות לעמוד במצב של המשפחות הנזקקות. ויש לחץ עליהן גדול מאוד.
לצערנו באמת נוצר לחץ בקורונה, כי גם יש זוגות צעירים שהפכו להיות מובטלים והם עבדו ופרנסו את המשפחה שלהם בכבוד, משפחות חזקות שבגלל הקורונה, בגלל שאיבדו את מקומות התעסוקה שלהם, הם עכשיו הפכו להיות נצרכים. אנחנו מנסים לעשות הכל כדי לקדם אותם. יצרנו גם אזור תעשייה גדול שהוא יוצר גם מקורות תעסוקה. למשל, בינואר יפתח כאן דיזיין סיטי, 1,500 מקומות עבודה. אז מנסים ליצור גם מקומות עבודה מגוונים לכולם. בית מלון כאן ממש ייבנה. אבל נכון, זה נכון שהעובדים הסוציאליים שלנו עובדים מאוד קשה, אבל עדיין לא קורסים, והקהילה שלנו היא חזקה ועוזרת. בתקופת הקורונה היו לנו המון המון מתנדבים שצלצלו לקשישים, לגיל הזהב, שאלו אותם מה שלומם, הביאו להם אוכל עד הבית, קנו להם את המצרכים. עזרה דתית מעולה, גם בקרב הנוער, גם בקרב הסטודנטים תושבי העיר, וגם בקרב המבוגרים. יש לנו, המחמאות שקיבלתי על ידי התושבים שהתראינו לפני כן, זה בזכות כך שיצרנו קהילה מאוד מלוכדת. יפה. מאוד מלוכדת עם הרבה נתינה. אנחנו בראשון ליולי, וחיכינו ליום הזה מאוד, הרבה מאוד חודשים, והנה דבר לא קרה, ובינתיים אין שום סיפוח. טוב, צפיתי את זה, אני אמרתי את זה גם ברשתות, לרבות השבוע. תחילת השבוע שאני לא רואה שהולכים להכיל את הריבונות כל כך מהר. מדוע? סוף מעשה מחשבה תחילה, זה בדיוק, אני מצטט את מה שאמרתי לראש הממשלה בפגישה שלי איתו. לפני שהולכים להכריז על ריבונות, כדי שהריבונות לא תהיה סתם מילה סמנטית ללא שום בסיס, צריכים לעבוד לפני כן, ליצור תהליכים לפני כן. למשל, מה עם המחסום? בינינו לבין ירושלים יש מחסום צבאי. למה? כי בדיוק הפלסטינאים עוברים דרך הכבישים האלו, לכן צריכים ליצור להם את הכבישים שתכננו כבר לפני עשרות שנים. יש כביש מרקם החיים בשבילהם שעברו מהזריה לחיזמה לדוגמה. יש כביש 80 שעוקף כאן את מעלה אדומים ממזרח, כדי שבית לחם תושבי בית לחם יוכלו לנסוע בלי בידוק לכיוון יריחו, ואז אפשר להזיז את המחסום. ישנם עוד כמה דברים. יש שטחים בינינו לבין ירושלים שעדיין הם שטחי C של אדמות מדינה, ואותם צריכים לצרף למעלה אדומים או לירושלים כדי ליצור רצף טריטוריאלי. זה הדבר הבא. וישנם עוד כמה דברים. יש לנו בתוך השטח המוניציפלי של מעלה אדומים כ-5,000 בדואים. מה יהיה מעמדם? האם יהיה מעמדם עם החלת הריבונות כתושבי מזרח ירושלים? ואני זה כבר הרבה שנים וזה לא קורה. נכון. אז לכן, מה שאני הצעתי לראש הממשלה, להכין את הקרקע לריבונות, ולא לרתום את העגלה לפני הסוסים. קודם כל תעשה את הדברים האלו, ואחרי זה תעשה את זה. תראה, יש לנו כבר תכנון ראשוני לכביש מרקם החיים, אבל זה תכנון ראשוני. עדיין משרד התחבורה וראש הממשלה לא נתנו את האוקיי לתכנן את הכביש ולבצע אותו. הנושא של מעמד הבדואים, זה היה חדש להם. ואני אמרתי את זה גם ליושב ראש הכנסת יריב לוין, שהוא בצוות מסע ומתן עם האמריקאים. וזה דבר כנראה שנבחן עכשיו, אבל עדיין לא קיבלתי תשובות. אני מצפה לפגישה עם ראש הממשלה, כדי שייתן לנו את התשובות לתושבים שלנו. אני לא רוצה שהתושבים שלי פתאום יעברו דרך שטח מוניציפלי של הפלסטינאים. אני בשום פנים לא מוכן שהפלסטינאים יעמדו על כבישים בינינו לבין ירושלים. וזה מה שקורה עכשיו? היום לא. היום הכבישים הם בידי צהל, והמחסום הוא כמובן הוא בידי צהל, אבל במידה ויוסיפו את התנאים שלהם על הריבונות שלנו, כלומר להקים מדינה פלסטינאית באזור שלנו, אנחנו עלולים לעבור דרך שטח פלסטיני בכביש. זה בטח לא מקובל עלינו בשום פנים ואופן. זה לא יקרה, מה לדבר בכלל. זה דבר שזה לא קורה. אין מה לדבר, לכן צריכים לפתור את זה, ולכן צריכים להיות אמיצים מספיק כדי לצרף לנו את שטח C. מלא אדומים בקונצנזוס הלאומי, אפילו בקונצנזוס הבינלאומי. אני אתן לך את הדוגמה הכי טובה. ב-2004 נפגש יוסי ביילין, שנדמה לי שהיה סגן שר החוץ של פרס זל, יחד עם יאסר עבד רבו, שהיה שר ההסברה בממשל של ערפאת. ובהסכם ז'נבה, אמנם אני לא מקבל את מה שכתוב שם, אבל מעלה אדומים, שניהם החליטו והסכימו שהיא תחת ריבונות ישראלית. אז אם ככה, אנחנו גם בקונצנזוס הלאומי, בסקר של מן הצמח, 87% ממדינת ישראל תומכים בריבונות על מעלה אדומים. אפילו היו הרבה כאלו שלא ידעו שמעלה אדומים בתוך יהודה ושומרון, חשבו שאנחנו הם והם בתוך הקו הירוק.
וכמובן, אם זה 87% ממדינת ישראל. ויאסר עבד רב, הוא חתם הסכם שאנחנו מלא... אז קדימה לפעולה. גם האמריקאים רואים את זה בזמנו, ופגשתי את... אבל אני שומע את זה כבר הרבה שנים, והנה, והנה, והסיפור בזה, ועדיין אנחנו נמצאים באותו משלב, באותו מקום, ואנחנו לא מתקדמים לפתרון שאתה רוצה אותו כבר כל כך. אני אומר לך עוד, ראש הממשלה צריך להיות אמיץ, לעשות את הצעדים האלו, להכיל את הריבונות, למרות שהרבה אומרים לו, עזוב את זה עכשיו, ישראל. יש קורונה, יש חולים, פרנסה. לשטיות. תעזוב את הסיפור החזק שלו, תחה את זה. אין קשר בין הקורונה. אז מה, אם יש קורונה, אנחנו לא נעזוב את הכלכלה של מדינת ישראל, נעזוב לא, את הביטחון על הגבולות, ונבטל את הדברים החברתיים. הקורונה זה חלק מהחיים שלנו עכשיו, ונפתור אותה. לא נעים, פותרים אותה. וכאן אני רוצה לחדש לך עוד דבר אחד. לולא ראשי הרשויות בתקופת הקורונה, המדינה הזאת הייתה קורסת תחת המאמץ הזה. למה? משום שראשי הרשויות לקחו את האחריות, לקחו את הסמכויות ופעלו בקורונה למען התושבים שלהם, בבתי הספר, בגני הילדים, בחוגים, בכל מקום. בכל מקום ביקרו את, כמו שאמרתי, ביקרו את התושבים הקשישים שלהם, טיפלו במבודדים, טיפלו במשפחות שחלו בקורונה. בלעדי הרשויות המקומיות, המדינה לא הייתה יכולה לטפל בכלל, בכלל בקורונה. ועדיין אני אומר שיש פה מובטלים, יש פה איזה עניין של... יש מובטלים, ברור שיש מובטלים. לשמחתנו, מספר אחוז המובטלים במעלה אדומים הוא קטן יותר מאשר מקומות אחרים, משום שרוב תושבי מעלה אדומים עובדים בשירות הציבורי. הרבה מהם עובדי מדינה בירושלים, הרבה מהם הם עובדים בסוכנות היהודית, בעיריית ירושלים, בעיריית מעלה אדומים, ובמפעלים ציבוריים אחרים. ישנם גם כאלו, כמובן, כמו מספרות, מסעדות, ושנפגעו קשה. אנחנו עזרנו להם בכך שפטרנו אותם מארנונה בחודשים האלו, סייענו להם, יצאנו במערכת הסברה קונים בבית, ממש בשילוט במערכת הסברה לתושבים שלנו, לרכוש מעכשיו את המוצרים בבית, כלומר במעלה אדומים, והתושבים די נענו לזה. בהחלט. ואני שומע גם שאחוז ההדבקה פה מאוד נמוך בזכותכם. נכון. זה צריך להוריד את הכובע. אנחנו שומרים מעל ומעבר, גם בבתי הספר חיתוי כל הזמן שהיו. עכשיו נסגרו בתי הספר וגני ילדים. שומע שאשדוד במצב קשה. אשדוד מצב קשה, דימונה סגורה, ראש העיר נמצא שם בבידוד. היישובים אחרים, גם אשקלון הייתה מצב קשה, טבריה, וכמובן הערים החרדיות, זה היה ביתר עילית, אלעד. ואתם הצלחתם לשרוד שכמעט ואין פה נדבקים. ומקווים מאוד שהתושבים שלנו ימשיכו לשמוע לנהלים של משרד הבריאות, למרות שזה קשה, ולפעמים די, כבר נמאס לשים את המסכה על הפנים, אבל אנחנו כל הזמן במערכת הסברה ישירה מול התושבים, אם זה בפייסבוק שלי, ואם זה בטלוויזיה הקהילתית, ואם זה בעיתונות המקומית שלנו, בכל נקודה שאנחנו פונים לתושבים, ראש העיר באופן אישי והצוות שלו, מבקשים מהתושבים, לשמוע לנהלים, ומצד שני גם כמובן המשטרה והשיטור העירוני עוקפים ללא פשרות את נהלי משרד הבריאות. טוב, תשמע, זה דברים משמחים שאתם מהתושבים, גם התושבים שיש פה כסך הכל תושבים במעלה אדומים? תושבים במעלה אדומים, אנחנו בין 42 ל-43 אלף תושבים, ועכשיו אנחנו בבנייה של כ-600 יחידות דיור. יש פה איזה כביש שצריך לי עכשיו לבנות, נכון? שיקשר לירושלים, או לא שאני טועה? לא, יש לנו שני כבישים שקשורים כבר לירושלים, אבל כמובן סוללים מנהרה באורך של 1.5 קילומטר, כדי להקל עלינו ועל תושבי צפון ירושלים, פסגת זאב ונווה יעקב, את הנסיעה לירושלים, כי בבוקר הפקקים קשים מאוד, ממש בלתי נסבלים. יפה, אז זה צריך לקוות שזה יקרה. מקווה שהסיפוח, אתה אומר, אתה אומר שהוא יקרה בסוף, נכון? בסופו של דבר יקרה, אבל אנחנו לא צריכים סתם לעשות סיפוח לשם הרושם הציבורי, אני יודע מה, ולהפוך אותו למושג סמנטי, אלא באמת הוא צריך להיות מושג שבעליל הוא נכון. ספר קצת עליך, כמה אתה ילדים, משפחה, שנכיר אותך מקרוב. יש לי שלושה ילדים כבר בוגרים ונשואים, ואני סבא לשתי נכדות, והשלישית וואו. בדרך. כבר סבא. תגיד לי רגע, ואשתך, מה עוסקת? היא עובדת מדינה, והיא נמצאת, זוגתי נמצאת במשרד להגנת הסביבה, במשאבי אנוש, מרוצה מאוד, וגם מעצבת פנים נפלאה, מעולה. חלומות שלך בתור השיר שהיית עוד רוצה לעשות גם במעלה אדומים ולא הספקת? תראה, מעלה אדומים מפעל החיים שלי, אני כבר 28 שנים פה.
אבל לא, אתה לא ראש העיר 28 עיר, שנים. מה? לא ראש העיר 28 שנים. 28 שנים אני ראש העיר. ראש העיר רצוף. רצוף. ולפני כן עוד שנתיים וחצי סגן ממלא מקום. אני לא יודע אם יש הרבה ראשי עיר שהחזיקו 28 שנים יש, רצוף. יש גם כאלה שהם עם 40. עם 40 שנה תושבים, כמו שלמה בוחבוד ומעלות ופרדסיה. נכון, נכון. אבל זה נדיר. זה מפעל החיים שלנו, משום שהעיר הזאת עיר חדשה, והקמנו כאן מערכת חינוך לתפארת, ואזור ל-70 ו-80 אלף תושבים, וכמובן להיות חלק ממדינת ישראל כעיר ואם בישראל, ולהיות עצמאים, שהעיר הזאת תהיה עצמאית מבחינה כלכלית, שלא תצטרך את מענקי האיזון של משרד הפנים, ולא תצטרך להיות סמוכה על שולחנה. את זה אגב נשיג תוך 5 שנים בעזרת השם. 5 שנים כבר יש לך... תוך 5 שנים אנחנו... זה היעד, עד 5 שנים. עד 5 שנים עלי אדומים תהיה נטולת מענק, היא תחיה בזכות עצמה, אנחנו בונים כאן מרכזים מסחרים ענקיים, אזור תעשייה ענק. אדם לא צריך לנסוע לשום מקום, אם הוא פה, הוא לא צריך לנסוע לירושלים. יש לו הכל כאן, נכון? הכל כאן, חוץ מבתי קולנוע, גם את זה נביא. כן, רק בתי קולנוע. הכל, יש כאן את הבנקים. זה לא כך חשוב, כי אין בתי קולנוע. נכון, יש עכשיו את נטפליקס ו-VOD וכל הדברים האלו, כולם בבית. אבל יש לנו כאן את כל, יש לנו את משרד לשכת תעסוקה, משרד הפנים, בנקים, הדואר. קופות החולים כאן. כל קופות החולים נמצאים פה. כל קופות החולים נמצאים פה. יש לנו אפילו את תרם שעובד עד שעה 12:00 בלילה. בית חולים הדסה, הר הצופים, ממש 5-10 דקות נסיעה מפה. אנחנו רואים אותו כאן ממש מאחורינו. תושבי מעלה אדומים לא צריכים לנסוע לשום מקום כדי להתבדר ולעשות קניות, אבל אנחנו גם בקרוב פותחים את דיזיין סיטי בינואר-פברואר, ששם הוא יוכל לקלוט את כל מה שהוא צריך לבית. יפה, תשמע, יכול להיות שאני אחזיר אותך עוד כמה שניות פה, גם אחרי הפסקת הפרסמות, כי יש כמה אולי תושבים שרוצים לשאול אותך שאלה או שניים, כי בכל זאת יש להם הזדמנות לפגוש את ראש העיר, וככה לשאול אותו שאלה מתוך עומק ליבם. אז עוד כמה דקות נהיה איתך כאן ראש העיר, יהיו איתנו ערוץ 20, ראש העיר של מעלה אדומים. כאן אנחנו בשידור, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, כאן, במעלה אדומים. אנחנו עדיין עם כבוד ראש העיר, יש לו עוד כמה דקות עבורנו, שמע. אני פוגש אנשים בדרך כלל כשחניתי והגעתי עוד ככה, הייתי כמה דקות לפני, ושאלתי אנשים, רוצים לדבר עם ראש העיר, לשאול אותו שאלות, בטח יש לכם מענות, טענות. בשכונה שאני בא, בטח, איפה אני אראה לו מה זה? תשאל אותו, איפה אין פה חנייה, ולמה הוא סגר את העיר? וככה אני מביא לך 20. אמרתי, ככה אני אעשה פה, אני אבוא עם קהל מעריצים שלי, לא שלי, אבל נשב פה איתו, נצים אותו באיזה עימות עם אחד מהתושבים על בעיות שיש של תברואה, של בעיות פרנסה, של בעיות חנייה. נראה מה הוא יגיד. אני כל הזמן מבקש אנשים, אף אחד לא אומר, שמע, אני אוהב את ראש העיר, רק דברים טובים. אני לא רוצה להגיד, הוא הראש העיר הכי טוב. אחד כבר, שאלתי 20. לא רוצים לבוא להתעמת איתך, אז זה ראש העיר שאנחנו אוהבים, למה אין לי מה להגיד? רק דברים טובים, אנחנו נשקים אותו. מה נתת להם לאכול? יש לנו קהילה נהדרת עם נתינה גדולה, ואני כראש עיר מרגיש כאחד מהאוכלוסייה. הם מכירים אותך אישית, הם מגיעים אליך באופן אישי, אני ממש מרגיש את זה. אני מגיע אליהם באופן אישי, הם לא צריכים להגיע אליי. אני למשל פעמיים בשנה, אמנם בתקופת הקורונה אסור היה לעשות את זה, אני עושה מפגש תושבים לכל שכונה ושכונה, פעמיים בשנה. וכל אחד יכול לכתוב לי במסנג'ר את הבקשה שלו, את הבעיה שלו, או בעיה שנוצרת, והוא מקבל תשובה על כך. באופן מיידי, אותו דבר הוא יכול גם להתקשר למוקד העירוני ולהציב את הבעיה שנוצרת, ואנחנו מנסים לפתור את הבעיות. יש גם פגישות אישיות של אנשים שרוצים לשמור על זהותם בצורה אנונימית. אנונימיות, כי יש בעיות של רווחה ובעיות של זה, ואחרים מנסים לפתור את הבעיות. ראש עיר גם נבחן בצוות שלו. ראש עיר טוב הוא יהיה אך ורק אם הוא בוחר צוות טוב, בלי פרוטקציות ובלי למנות את קרובי המשפחה של זה. אנשים מוכשרים אמיתיים. אנשים מוכשרים. ויש לנו, למעלה אדומים, יש לנו צוות מוכשר, תושבים, עובדים, שבאמת מסורים עם אוזן קשבת לתושבים. ועושים את העבודה שלהם, תסתכל אחורה. אם נסתכל כאן על המדבר, מעלה אדומים הייתה בדיוק כמו הר החשוף שם. כשהגענו לפה, העיר הייתה חשופה, ותראה, העיר ירוקה, פורחת,
עם רמת חינוך מאוד גבוהה, שמגיעים אלינו גם מירושלים וגם מיהודה ושומרון, ומקבלים פרסים לאין ספור ממשרד החינוך, פרסים ארציים, פרסים מחוזיים, גם פרסים בית ספריים. החינוך, הניקיון, הגינון, הרווחה, כולם באותה רמה על ראש התורן. זה מה שצריך לעשות, ואני מרגיש את עצמי כחלק מהאוכלוסייה. וכל אחד מהעיר, מהתושבי העיר יכול לבוא אליך ולפגוש אותך? כל אחד מהתושבי העיר שיש לו באמת הצדקה להגיע, אז הוא מגיע, ויש לי גם לשכה שמטפלת גם בדברים האלו, בפניות הציבור, ועונים לכל אחד ואחד. הם לא צריכים להגיע, הם כותבים לי במסנג'ר עשרות הודעות כל יום. ואתה קורא אותם? אני קורא את כולם, יושבת איתי גם מנהלת אגף פניות הציבור בבוקר, היא עונה להם בשמי, ומנסים לפתור להם את הבעיות. הם מתאמים מול האגפים את הבעיות, אני אפילו מבקר במקומות למשל. למשל, היו לי תלונות על כך שמתקן משחקים מסוים הוא לא היה תקין והוא היה שבוע. למחרת הגעתי לאותו מתקן, יחד עם מנהל אגף שפע, ובדקנו את הנושא הזה, וזה נכנס לתבר העירוני כדי לתקן אותו. ממש ככה. ממש ככה, בונים, למה לא? אין פה, כולם שווים, כולם חברים. כולם שווים, למה לא? קהילה אחת. למה לא? למה לא? הם תושבים שצריכים לקבל את השירות שלהם. כל אחד שרוצה לפגוש את מר חולדאי יכול להגיע אליו ככה ולתפוס אותו במסנג'ר ולגבות תקן את הגינה ואת הגן של השורים שיש לי את הבית. מגיעים אליי אפילו הרבה פעמים בשבתות כשהם לא מוצאים את הפקחים העירוניים או את העובדים העירוניים, כשיש איזה חתול שנדרס או ליד הבית, אז מתקשרים אליי ואנחנו עושים לפתור גם את הבעיה הזאת ביום שבת. יש לנו בדואים שעובדים פה, אז הם יכולים להגיד. קצת פוליטיקה, בכל זאת. מה עם הממשלה הזאת? זה יסתדר? אנחנו נמשיך ככה או שיהיה בחירות, לדעתך? אני חושב שיהיו כן בחירות, אבל הבחירות יקרו עוד בערך כשנה ולא עכשיו. לאף אחד לא כדאי, לא לגנץ ולא לביבי, כדאי להם לעשות בחירות היום. שניהם עלולים להפסיד. אז למה שזה ימשיך עוד הרבה זמן? אז הם ימשיכו את זה בעוד שנה. בעוד שנה כבר אולי הקורונה תיעלם, יהיו דברים אחרים. ונראה לי שילכו לבחירות. כי מה, קשה שם למזג בין כל, בין כל הרוחות. הממשלה הזאת היא לא ממשלת איחוד לאומי, היא ממשלת פילוג לאומי. כל אחד עם הדעות שלו. אנחנו שומעים את אבי אשכנזי שתומך בחקירה, ושומעים מצד שני את הליכוד שרוצים את החקירה נגד אשכנזי, גנץ נגד הסיפוח. הליכוד ועד הסיפוח, התקציב שכאחד גנץ רוצה דו שנתי. קצרים בתוך הבית, בתוך המשפחה. זה לא משפחה בכלל, זה שני אויבים ויריבים שהתאחדו, לכאורה התאחדו, אבל אין כאן שום ייחוד. יש אינטרסים, לכל אחד רוצה לממש את האינטרסים האישיים שלו. אתה אמרת. נכון. אתה גם צודק, תודה רבה לך כבוד ראש העיר. עונג גדול היה לנו. אנחנו נצא הפעם להפסקה, מיד נחזור לפה. לא, יש לנו עוד מי שרוצה לדבר איתנו, אז בוא, אנחנו רוצים לשמוע גם את האזרחי כמו שהבטחנו, הם רוצים לפרגן לך, אז תודה רבה כבוד ראש העיר, עוד העיר, ואנחנו כבר באים לבאר עם ענת, לדעתי, שבא לדבר איתנו עכשיו על המצב, גם לדעתה, במעלה אדומים. אולי יש לה גם שאלות לראש העיר, מה היא חושבת, מה היא חושבת שצריך לתקן, לשפר, מה צריך לעשות. והנה אנחנו איתך. שלום לך, יקירתי, מה שלומך? תזכיר לנו שוב את שמך, מה שמך? שלום עודד. שלום וברכה. מה נשמע, איזה כיף, וואו, להיות פה, קוראים לי רחל. רחל! אני מנהלת את היכל התרבות פה במעלה אדומים. אני הופעתי פה בהיכל התרבות. אני יודעת, אנחנו הזמנו אותך עם עדן. וואי וואי, איזה היכל תרבות, איזה רעת. אבל אז היה מותר להופיע, הוא כבר עשו. היום... איך, מה אתם עושים היום בהיכל התרבות? אז קודם כל תדע שהיום... עדיין לא מותר להופיע ב-100%, אבל מותר לעשות ככה דברים קטנים. למשל, תגידי לי. וזה מה שאנחנו עושים. ספרי לי, ספרי לי. למשל, אנחנו עושים סרטים. אנחנו עושים הרצאה כזאת סטנדאפ. אז כמה קהל את מכניסה לסטנדאפ? אני באה ואשתי לעשות סטנדאפ עכשיו, כמה אני יכול להכניס קהל? מותר אצלנו להכניס עד 300 איש. והאולם הוא כמה? העולם הוא 570. יופי. כן. אז לא נורא כזה ריק. אנחנו יכולים לעשות. אז... אני חייבת להגיד לך שהמקומות, האולמות והיכלי התרבות, זה המקומות שהכי יכולים לאפשר. כי הם רחבים. הם רחבים. יש לנו שליטה על הקהל. אנחנו יכולים להקפיד עליהם. יש לנו סדרנים. כיסא כן, כיסא לא? זה הולך קפסולה. מה זה קפסולה? כשבן אדם מזמין, מי שמזמין יחד איתו, הוא נחשב קפסולה. הוא ובת זוגתו והמשפחה שלו, הם ביחד. ואז הפסקה, רווח. הפסקה והקפסולה הבאה. וככה 300 איש בתוך 570. נכון. אבל זה רווחי להיכל? תראו, זה לא הכי רווחי. אבל תרבות זה לא רווח, נכון? מי כמונו יודע.
התרבות זה מזון לנשמה, כמו שאנחנו אומרים. אז מי סופג את... האומן סופג את זה, או האולם סופג את הבעיה הזאת? גם וגם, הרבה האולם. אני חייבת להגיד לך, פשוט אני באה, אני כולי מתרגשת, כי אני באה היום פעם ראשונה, החזרנו את העובדים שלנו של היכל התרבות, מחופשה ללא תשלום. עד להודעה הבאה. אני מקווה שלא תהיה הודעה הבאה. אנחנו ממש אופטימיים שאצלנו יהיה אפשר להפעיל את זה. אפילו שר התרבות אומר שהמקומות היחידים שבאמת אפשר לקיים את הדברים ולעשות זה האולמות והיכלי התרבות. הלוואי שיתנו לנו רק להמשיך ככה. אז את שוכחת שאת ה-300 האלה ישאירו לנו להרבה זמן. אני מקווה מאוד. 300 זה לא מעט, וזה כבר הצגה בפני עצמה. נכון, אפשר לעשות דברים. מה, ואנחנו אפילו... הקהל שלנו, אני חושבת איתנו. הוא בא, הקהל מגיע אבל? תקשיב, זה... הגיעו ה-300? רגע, עכשיו רק התחלנו, בוא נראה. אבל הפידבקים שקיבלנו במהלך כל התקופה הזאת, זה הדבר הכי... אתה יודע, לפעמים יוצאים דברים טובים מתקופות קשות. כן. פתאום שהקהל פנה אלינו, ומתי אתם חוזרים, ואנחנו צריכים את זה, וקשה לנו להיות סגורים בבית. אז יש רצון, יש רצון. וואי, זה מעבר לרצון, זה משהו שהוא חובה. אז ספרי, מה ההופעות הבאות? מה? אני רוצה לראות איך אני משתחל פנימה. בוא, דד. קודם כל זהו, רשמית, הנה במצלמה. אתה בא אלינו. עדן ועודד באים אלינו ל-300 איש. בקיץ הקרוב. סגרנו, חבר'ה, זה רשום. זהו, זהו, זהו. אנחנו יקרים אבל, אני אגיד לך, מאוד יקרים. לא, אבל תתחשבו בנו, קורונה. אוקיי. אז יהיו לנו בהתחלה סרטים. אנחנו מביאים עכשיו סדרה של סרטים ישראלים במפגש עם היוצר. אפילו מחר יש לנו כבר סרט ראשון עם יניב ביטון, שהוא שחקן, אתה יודע, סרט היהודי באי, וזה, אז הוא מגיע. יהיה לנו הצגות קטנות, עדיין קטנות. יהיה לנו פסטיבל הצגות ילדים, של תיאטרון ילדים שמגיעים. הילדים הכי צריכים ככה שחרור. נכון. בחוץ בקיץ שמגיע עכשיו כבר הגיע. ממש. אין כבר בית ספר, רוצים ליהנות. אין בית ספר. יהיה קצת בית ספר של הקיץ הגדול, אבל זה בקטנה. בקטנה. ותקשיב, זה מרגש שאנחנו חולים, ואנחנו ממציאים את עצמנו מחדש. כל הכבוד. כולם ממציאים את עצמנו מחדש. וכולם פה אבל באהבה לעיר, נכון? זה משהו מדהים. שיב, העיר הזו... אני מחפש שמישהו יגיד משהו לראש העיר, שיהיה פה איזה אימות, כלום, לא רוצים לדבר. אבל זו האמת, אנחנו לא משקרים, זו האמת. מה האמת? אני רוצה להגיד לך... מהי האמת? שהעיר פה זה משהו שמנועל. אני עבדתי המון בערים אחרות, זה לא התפקיד הראשון שלי. זה משהו שמנועל בצורה שהוא פשוט, לפעמים אתה משתעה, אתה לא מאמין, אתה נכנס למקום מקצועי. ורואים את זה, אני חושבת, תראה את העיר הזאת, איך היא נראית. אני רואה אנשים עולים לגור במעלה אדומים עכשיו, אני אומר לך. באים לגור פה, כולם מחייכים, שמחים, אפילו בתקופה הקשה הזאת, זה היה מאוד קשה. והדירות לא יקרות, הבתים לא יקרים? הדירות מאוד עלו בביקוש שלהם. ברוך השם. תראה, צריך לבנות פה. עכשיו שיתנו לנו לבנות פה, נקווה. מה עם הסיפוח? מה עם הסיפוח? זה, אני לא נכנס לזה. אתה יודע, אנשי תרבות לא נכנסים בפוליטיקה. נכון, את צודקת, רק תרבות. טוב, בגלל זה אנחנו רק בתרבות עד הסוף. תשמעי, המקצוע שלנו, שלי ושלך, כי זה התרבות, חטפת מכה הכי חזקה. חטפנו, תראה, היום הוצאנו מסכות לעובדים החדשים שאמרתי לך שחזרו חדשים. כן. אתה רואה מה כתבנו פה? מה כתבתם? תרבות זה אוויר לנשימה. ככה אני רואה את זה. נו, אז מה? שתרבות זה כמו אוויר לנשימה. אז ככה, הנשימה כבר אין נשימה, אין נשימה כבר. אז לא. אז פה גם עשינו מאבק מאוד גדול ארצי כדי שיבינו את זה. אני חושבת שהיום יותר מבינים את זה. זה לא שזה הדבר הכי קל לוותר עליו. זה דבר שאי אפשר בלעדיו, אי אפשר בלי תרבות. אנשים יושבים היום בבית, ואנשים לצערי לא עובדים. אני מקווה שכולם יחזרו מהר לעבודה. הם צריכים את הדבר הזה. אנחנו לא יכולים שיהיה לנו רק את הדברים הרגילים של היום-יום. אני רואה, אנשים אמרו לי, אנחנו צריכים את זה בשביל לצאת, בשביל ליהנות. זה הנפש. והנפש היא לא פחות חשובה מכל דבר פיזי אחר. אז אנחנו מנסים להיות שם בשביל כולם. כל היכלי התרבות בארץ, אנחנו... אבל הכי חלק, מעלה אדומים, זה נס. אחי, אין על מעלה אדומים. לא, באמת הופענו פה ועוד נהנה, אני זוכר את זה כחוויה חשובה. חוויה טובה, איך אני שמחה. אנשים אהבו, ובאמת הרגשנו טוב. נכון, יש פה גם קהל נהדר. קהל נהדר. קהל חם, קהל שמחבק. יש פה קהילה, כמו שאמר ראש העיר. קהילה ממש, זה עיר קהילתית מאוד. אנחנו המון נכנסים לזה. כולם מכירים את כולם? אני מכירה את כולם פה כמעט? תראה, כמעט. אם עכשיו עולה לבמה, רואה את הקהל, אתה יוסי, אתה מנחם, אתה זה, כולם? תקשיב, לפעמים אומרים לי באירועים, אני משתדלת להיות בכל האירועים, ולהגיד שלום בחוץ כשאנשים יוצאים, אומרים לי, זה קצת כמו חתונה כזאת, כי זה, מה נשמע, נשיקה, נשיקה, כבר לא, נשיקות, אבל... אבל מכירים. שהיה מותר, מכירים, ואוהבים לבוא. זה גם יפה, תראה, יש אנשים שלא רוצים כל היום להיות ביחד, פה רוצים להיות ביחד, מתאים להם לבוא ביחד להיכל התרבות ולראות הצגה וליהנות ולדבר על זה אחרי זה, יש כאלה שאוהבים, יש כאלה שלא, גם בסדר. טוב, תשמע, אנחנו חייבים לבוא לפה, זה כבר ממש... בסדר, סגרנו. לא, זה... סגרנו. את מפתה אותנו. הוא מגיע לפה בקיץ, זהו. טוב, משהו קטן לסיום, ושאני קורא לבחור הבא שמת לדבר איתי פה. ארז החמוד. את מכירה גם אותו? בחיי, את מכירה פה כל אחד. אין, אין משהו שכבר מכירים. את הולכת בקניון וכולם שלום, שלום, שלום? שלום, שלום. לפעמים אני הולכת לקנות איזה סנדוויץ' ואני עוצרת בדרך הרבה פעמים.
הצוות יודע, יהיה לך קשה לחזור. אנחנו הולכים בתל אביב, ורענן, אף אחד לא מדבר אותנו. בטוח, אף אחד לא עודד. בוא. אז אני רוצה רק לאחל לכולם בריאות. אמן. רוצה שהתקופה הזאת תעבור כבר. אמן. שימצא כבר איזה חיסון, איזה תרופה, שנוכל לתפקד כמו שצריך, ולטובת כולנו באמת. אמן ואמן ואמן. תודה רבה לך, רחל. תודה, עודד, תודה לכם. אנחנו עכשיו נחזיר אתכם ככה עוד לכמה שניות להפסקה קצרה. אחרי זה יהיו פה כמה אנשים שמחכים כבר לדבר איתנו, ולהוסיף עוד מידע שלא ידעתם, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20, כאן במעלה אדומים, אנחנו עם התושבים, היינו עם ראש העיר, אנחנו מכירים פה את האווירה, צריך לזאת. אנחנו פה עם ארז, מה שלוחה ארז? אהלן, עודד, מה נשמע? ראשון ביולי, עשינו לבוא לפה היום, קבענו את זה, כי היום היה צריך את הסיפוח. אמרנו, איפה נעשה את השידור בערוץ 20? ביום הסיפוח, במעלה אדומים, זה המקום להיות בו. כן. אבל לא סיפוח ולא נעליים. ברוך השם. אתה לא רוצה סיפוח? נראה לי... אפשר לספח, אבל אנחנו רוצים להיות בפני עצמנו, כאילו, לא להיות שייכים לירושלים. כן? בקטע של ה... ראש העיר, אין לנו נשאר עד אנחנו כמו שאנחנו. אתה גאה במעלה אדומים? גאה, אני נולדתי במעלה אדומים. אתה אוהב את המקום מאוד. 38 שנים, כן. כולם נורא מבסוטים פה, זה משהו, מה אכלתם? תסתכל, תסתכל מסביב, תראה איזה יופי. איזה נוף. זה כמו יישוב, קצת יותר גדול. כולם פה מכירים את כולם, אוהבים את כולם, אנשים טובים. מה אתה עושה בחיים? יש לי חנות פה בקניון מעלה אדומים, עולם המתנות, חנות של הדפסות. יפה. כן, פסות על מוצרים, מותגים. ויש איזו ירידה קצת עכשיו בתקופה של הקורונה, בואו נגיד את האמת. את האמת? לא. מה? לא. אני דיברתי עם אלף. אלף. אין אחד שלא אומר, שמע, אחד ב-80%, אחד ב-50%. אני אגיד לך. כל אחד אומר ירד. אתה הראשון בחיי, מה זה קורונה, אמרת לי, לא ירד. אז בואו אני אגיד לך. אנחנו לפני הקורונה עבדנו יפה, ואז באה הקורונה, הורידה קצת את ה... אז כן הורידה. כן, זמן לקורונה לא עבדנו, היינו 3 חודשים בבית. אבל כשיצאתם חזרה? איך שיצאנו חזרה, ביום הראשון עשית קופה שלא עשית 3 ימים. אחר כך עובד יפה, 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 ועכשיו סוף שנה. אז אני מוכר מתנות לסוף שנה. תיקים, כוסות, קריות, חלוקים, לגנים. אז יש מלא מלא עבודה, ומורים, וגננות, וילדים. אז בי לא פגע עבודה, ברוך השם, אבל הקניון הוא יפה. הקניון באים אנשים, ואתה רואה תנועה. וואלה, לא נפגעתי, אני ברוך השם. ברוך השם, יש השגחה, מודה על הכל. בטח, מה זה? אני לרגע אחד לא חשבתי שאחרי הקורונה יקרה משהו שלא, שאנחנו לא צריכים. הרי השם עשה את הקורונה, למה עשה? סתם, להתבונן, להסתכל על הדברים. ככה אתה מרגיש, נכון? שיש פה השגחה, אני צריך לא יודע את זה מלמעלה. למה, יודע את זה, אתה לא יודע את זה? יש בן אדם שיקחו ממנו שקל? יש? אני לא מכיר. לא, מה, זה מה שמגיע לך, מגיע לך. אם לא יגיע לך עכשיו, יגיע לך מחר, אבל יגיע לך. ואם צריך לך שקל, יקחו לך שקל. אם השם רוצה שיקחו לך שקל. ברור. זהו, אז זה, אתה צריך לדעת שאם ירד עבודה, השם רוצה, אבל אתה תדע שהכל מהקדוש ברוך. איך האווירה פה היא... כולם פה מאמינים כמוך, או שרק אתה... וואלה, נראה לי שיש פה איזה לפחות 60%. לא, בוא נגיד 50% חופשי כיפה סרוגה. ממש? 40-50%, אבל זה עיר מאמינה. זה עיר שעושה, נותנת כבוד לאוכלוסייה הדתית. לכולם בעצם. כאילו, גם דתיים, גם אתיופים, גם רוסים, גם מהקודש פה. וכולם פה חברים של כולם. וכולם אוהבים את ראש העיר. וכולם אוהבים את ראש העיר. למה? ראש העיר פה שני. למה? תראה את העיר. הוא עושה עבודה יפה. הוא דואג, הוא מפתח את העיר. בזכותו אנחנו הפכנו ממקום קטן. אני זוכר שאני שכונה, היינו יישוב או שכונה, וגדלנו, נהנו עיר. ורק התפתחות. והוא גם ליכודניק. גם, אתה מבין, רובם פה ליכודניקים. כן, אתה רואה, יש פה הרבה... נשפך על הכל, זה בסדר, זה חלק מהעניין, תשמע, יש פה קצת מהאווירה. כן. זהו, אני מכיר אותו בתור ילד קטן, אתה יודע, כאילו, אני לא יודע מה האנשים שבאים עכשיו, אני כל הזמן ראש העיר, גם הייתי פעיל כשהייתי קטן, אתה יודע, בפעילות, בדברים, בתור ילד קטן, פליירים וזה. הכל פיקס. וואלה, כן. וילדים, משפחה, ספר קצת על עצמך. אני יש לי ילד בן 8.5, סיים עכשיו בית ספר, כיתה ב', התרגשתי מאוד, קראתי את התעודה שלו, ירד לי דמעות. הוא לא הבין, הוא חיבק אותי, הבין למה, למה, אתה יודע, זה נקודה כזאת. למה? כי הוא ילד מיוחד, הוא ילד טוב, הוא ילד שאני מאוד מחובר אליו, הוא רגיש, ואני חשוב לי שהוא יצליח בלימודים. וראיתי את ההתקדמות שלו בין החצי הראשון לחצי השני, אפילו שזה כיתה ב', זה ריגש אותי. וזהו, וחוץ מזה אני חי לבד, אני גרוש. אז אתה יודע, אני יותר מחובר אליו. יש לכם קשר טוב. אני והוא, כן. כולם יודעים פה במעלה אדומים. כולם מכירים אותך, אה? כן, יש לי פה... אני 17 שנה בקניון. חוץ מזה שאני גר במעלה אדומים 38. אתה מכיר אנשים, זאת אומרת.
בא בן אדם חשמה, תמכור לי, אין לי פה כרי כסף, אני אלך מחר, אתה תתן לו? חופשי, מה זה? כן? בטח. אין חשבון. אצלי אין חשבון. כולם יודעים, כאילו, זה חברים פה כולם. זה כולם, אתה צריך, כאילו, אתה יודע, להתנהג אליהם כמו חבר, אין משהו אחר. דיברה איתך מקודם רחל, אמרה מכירה. כולם פה מכירים את כולם, כאילו... משפחה? כן. רחל באה לקניון, רואה אותי, זה לוקח לה איזה חצי שעה שיחה, היא לא יכולה לחזור למשרד. תגיד לי, מה, אמרו שאתה מספר בדיחות? מה, זה נכון? לא, מצחיק בקטע של... מה, חיקויים וזה? לא, לא, סבבה, מדבר, אוהב לדבר, לא... אה, לא? חשבתי על איזה בדיחה או משהו? אין לי בדיחה. תגיד לי, מה צריך לשנות במשהו, החלום שלך, מה, ככה שיהיה בעיר, איזה ברכה, איזה... בעיר? תן לנו איזה תקווה, תן לנו איזה נקודה לשאוף עליה. נגיד לך את האמת. מה עוד חסר? וואלה, יש הכל, יש הכל מהכל, יש אחלה קאנטרי, ויש פה קניון מדהים. אני יודע מה חסר אבל, כבר למדתי. נו. קולנוע. קולנוע, כן, תמיד את הדיבורים הזה, יש קולנוע, אין קולנוע, יהיה פתוח בשבת, לא יהיה פתוח בשבת. אבל אם יהיה שלא יהיה פתוח בשבת, אז סבבה, ואם לא, אז נעלה לירושלים. זה כמה דקות מפה, זה בשביל קולנוע, אפשר לעלות לירושלים. אבל חוץ מזה יש פה הכל במעלה אדומים. כל, אם זה פארקים, אם זה גנים, אם זה מתנסים, אם זה חוגים. הבן שלי כל הזמן בחוגים, וחברים, והולכים ובאים, והכל... אין על מעלה, אני לא רואה את עצמי עוזב את מעלה אדומים. אני הולך לתל אביב, אני מחכה רק שיגיע הרגע שאני אעלה על האוטו בחזרה למעלה אדומים. זה מחמאה מאוד גדולה לעיר שלך. אני חושב ש... אתה יודע מה, אם לא 90% חושבים כמוני. במיוחד אלה שבאו מפה. אחים שלי גרים פה, כולם גרים פה. ארז, יהיה לך רק בהצלחה. עודד, אני חייב להגיד לך שאני מעריץ גדול שלך. לא, אני מעריץ שלך. עוד שהייתי קטן, זה היה שש טוס לחול. אנחנו מאותו גיל, מה קרה לך? כן, לא, אתה גדול מני, אתה 41, 2? 51. לא, נו? כן. וואז, איזה אותו גיל, אתה גדול בגיל 15 שנה. אבל גדלנו עליך, ועד היום אני רואה את התוכנית שלך ביום שישי. עכשיו אין תוכנית, אבל שיהיה בזמן. תודה רבה, תודה רבה, יקירי. תצליח, תודה רבה לך. אדם מדהים, שתדע. תודה רבה לך, ארז, הרבה לכם עלי אדומים, היה עונג גדול. אנחנו נחזיר את השידור לאולפן, ונתראה פה מחר בעזרת השם. ויש עוד אחד, יש עוד אחד פה. אתה מכיר אותו? בוא'נה, לא יודעת שהוא פה, בוא'נה, בוא, שי, בוא. יש לנו פה עוד אחד, תודה רבה לארז, אנחנו רוצים גם, לא רוצים לפספס, יש פה אנשים שרוצים לדבר, אז אנחנו לא רוצים לעצור. אם יש פה עוד עבודה, מה שלומך? מה אני אגיד על ארז, רק אם אתה רוצה איזה הפתעה לאישה או למשפחה, רק ארז. הפתעה לאישה זה ארז, ארז. ארז, תבוא אליי ואכין לך משהו יפה, בתשלום כמובן, אבל דברים יפים. בתשלום, בטח, לא רוצה בחינם. מה אתה עושה פה? אני מנהל מרכז צעירים. כן. מרכז צעירים זה גוף חדש בעירייה, שבעצם נותן מענה לגיל 18-35. מחיילים בשירות, לפעמים אתה יודע, קצת קשה עם הצבא, כדי שלא ינשרו, עוזרים להם. והעיקר הוא עבודה, היא חיילים משוחררים. מגיעים אלינו חיילים משוחררים, לא יודעים מה לעשות. עד הצבא הם היו במסגרות, גנים, בית ספר. אחרי הצבא יוצאים לעולם הגדול, לא יודעים מה לעשות עם עצמם. נותנים להם ייעוץ לעבודה, לימודים. אנחנו עוזרים לסטודנטים מלגות, זוגות צעירים. אנחנו עוזרים לזוגות צעירים לפני הנישואים, אחרי הנישואים. יש לנו תוכנית שלמה שנקראת חיזוק התא המשפחתי. בוא'נה, הבאת פה עכשיו, אתה ממש... ואתה קורא את כל זה, נראה לי לא תמיד את זה בעל פה. לא, הכל בסדר, אנחנו בתוך העניין, חייב להגיד, תקופת הקורונה ניצלנו את העזרה של הסטודנטים, 150 סטודנטים, יחד עם עוד מתנדבים בעיר המדהימה הזאת, זה מה שחשוב להגיד, במעלה דומים יש קהילה... איך שכולם כל כך אוהבים את העיר, מה לעשות? יש פה קהילה כל כך מחבקת, שאין דברים כאלה, זה בצורה לא רשמית ורשמית, אחד מחבק את השני, עוזרים אחד לשני. אני אומר לך, התחלתי להגיד בקורונה, כולם רצו לעזור, רק באו לעזור, גם בני נוער, גם סטודנטים, גם מבוגרים, כולם רצו לעזור. הסטודנטים שלי, לדוגמה, 500 קריאות עשו רק לקניית תרופות לקשישים. לקחו טלפון, התקשרו, הקשיש צריך תרופות, הלכו, לקחו ממנו אשראי, הלכו בית מרקחת, לקחו את התרופות, תלו לו לדלת, אכלו יום טוב, חזרו הביתה, בלי יותר מדי. איזה יופי. ואנחנו עובדים בשבילם, אנחנו השאיפה שלנו להשאיר אותם פה בעיר, את כל הדבר האיכותי הזה, להשאיר אותו, לטפח אותו פה בעיר. אנחנו ממש פה, אם הנוף אפשר אולי טיפה להציץ, אני אראה לך אחר כך, בונים מרכז צעירים מדהים, שאני מקווה שבחודש הקרוב כבר ייפתח, ואנחנו ניתן להם כל כך הרבה אהבה שם ופעילויות והכנה לעבודה, איך בונים קורות חיים ואיך ניגשים לעבודה כדי לחזק אותם, במיוחד אחרי הקורונה. עכשיו עם הקורונה... תקופה לא פשוטה. תקופה ממש ממש לא פשוטה, ואנחנו פה כדי לחזק ולנסות לתמוך בכל מי שאפשר כדי לצלוח את התקופה הזאת. אתה, מה החיים שלך? ונשוי, מה? אני נשוי פלוס 4 בנות מדהימות. וכמובן כמו כולם. ואתם לא מתכוונים בחיים שלכם לעזוב את מעלה אדומים? זה לא בלקסיקון בכלל, המילה לעזוב לא קיימת, זה העיר שלנו, זה המקום. גם אנחנו גדלנו בה, אמנם אני לא נולדתי פה, אבל אני, כל הקריירה המקצועית שלי, מגיל 21 אני פה, אני מרגיש כאילו נולדתי פה. זה מי שמגיע לפה לא עוזב. לא, למה שיעזוב? תסתכל סביבך, נתחיל מהיופי. תמשיך עם המוסדות שיש פה מהגן,
והנה, אחרי הצבא, לא עד הצבא, אחרי הצבא עדיין יש מרכז צעירים שגם בא לעזור, ואחר כך מועדון גיל הזהב, שנותנים פה סיוע לקשישים ופעילויות, היכל תרבות מדהים שיש בו הופעות, אז גם לא צריך לצאת להופעות בירושלים או מודיעין או דברים כאלה, יש פה בעיר. למה לעזוב? אבל עדיין העיר הזאת לא קיבלה את הכבוד שמגיע לה, אתה מסכים איתי? מסכים איתך, אבל יש לנו ראש עיר וסגן שיודעים לעשות את העבודה ונקבל את הכבוד שלנו, זה יקרה מתישהו. אני מקווה שכמה שיותר מהר היה אמור היום להיות הכרזה. לזה באנו לפה לראות את הסיפור הזה. הכרזה, אבל אני מאמין ובטוח שזה יקרה כמה שיותר מהר. ראש העיר שלנו לוחץ בדיוק איפה שצריך, יש לו ניסיון, אנחנו כולנו מאמינים בו ומאחוריו, ובעזרת השם זה יקרה. של המאמינים? אני מקווה שכן, תודה. מצד אחד מדברים, מצד שני שאלה אם עושים. כל מי שמגיע לפה אומר, תשמע, מעלה אדומים היא כבר בתוך הקונצנזוס. פעם אמרה אפילו זהבה גלאון, שבכלל אין דיבור על מעלה אדומים, שברור שעיר ואם במדינת ישראל. אז כל שכן, ביבי. אז אם, בדיוק. אז בוא נחכה, אני מקווה שזה יהיה כמה שיותר מהר. אולי בגלל שיש קצת אי הסכמה הומוגנית בממשלה, זה לא קורה? אני חושב שאם אתה שואל את דעתי האישית, זה לא אי הסכמה, זה מי מחשב או לא מחשב לכל המדינות מסביב, כולל החברה שלנו ארצות הברית, אבל עדיין, אנחנו פה, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו, אנחנו צריכים להחליט. אני לא חושב שאנחנו צריכים לחכות להסכמות כאלה אחרים, כי אם נחכה לאירופאים, אתה יודע איפה אנחנו נגמור. אבל לא נורא, אנחנו ממשיכים לעבוד, אנחנו מחזקים את העיר, אנחנו עוזרים לאוכלוסייה פה. סטודנטים, כמו שאמרתי, חבר'ה צעירים, זוגות צעירים מגיעים, מקבלים אותם באהבה. גם מי שמקבל מחיר למשתכן, יש פרנסה במעלה אדומים. פרנסה יוצאים לעבוד בחוץ, זה קצת פחות, אבל בעזרת השם אני מקווה שזה יהיה המישור שלנו. איפה עובדים בירושלים? הרוב עובדים בירושלים, אבל המישור שלנו, אזור התעשייה מתפתח, כל פעם נפתחים עוד מפעלים, אז מגיעים לשם, עוד שנה ייפתח פה דיזיין סיטי, מתחם מפואר של קניות, שאני מאמין שהוא יכניס תעסוקה. אנחנו בתחום שלי, המרכז צעירים, אנחנו עובדים חזק לפתוח מפעלי הייטק, כדי שגם חבר'ה צעירים, מהנדסים, יוכלו לעבוד פה ולא יצטרכו לנסוע לירושלים. תהליך, אבל אנחנו בדרך הנכונה. זה אתה אומר, אנחנו אוטוטו שם. אנחנו אוטוטו שם, עיר, גאווה גדולה למדינת ישראל מעלה אדומים, אני אומר לך. אני אומר לך, לא ראיתי דבר כזה משפחה, ממש, אני מכיר לבטל משפחה אחת. שכולם... מתי אתה בא לגור פה? עכשיו, תשמע, אתם לא, אני אספר על עדן, כמו שאמרת לי, ואנחנו נשאל אותה, כי זה קרוב גם לירושלים. נראה לי זה עכשיו יפתח לציפיות. עכשיו להגיד שאתה היית פה כבר, הייתה פה הרצאה יחד עם עדן. היינו עם עדן ועוד נהננו באחד תרבות. אני גם נהניתי, אני הייתי בצד השני שהקשבתי לך. היה כיף. ויאללה, בוא, אתם תהנו פה. נבוא שוב להופיע ונבוא שוב לראות. מאחל לך מהצלחה. תודה רבה. שתמשיך לסגשג העיר, ונבוא לראות לך, ואולי גם נבוא פעם לשכנים. וכן, בשמחה, למרכז צעירים, נבוא עוד איזו הרצאה לזוגות הצעירים. אנחנו נשמח מאוד. נבוא ונבוא בלי נדר. אחלה, בכיף, בשמחה. תודה רבה להיות עליך, יקרי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, ערוץ 20. אנחנו כאן, מודים לכם, נהיה פה שוב גם בשבוע הבא, לא פה במעלה אדומים, במקומות אחרים, עם עודד בעם, עם קולות העם, עם קולות האנשים, ונמשיך לראות, נמשש את הדופק, מה קורה בעם. בינתיים, שאו שלום, להתראות, ביי ביי.